כל כמה שנים מתפתח פה ספורט לאומי פיננסי אחר. פעם זה היה מניות הבנקים או מניות טבע, זאת הייתה נחשבת השקעה בטוחה עם תשואה שהיא קצת יותר גבוהה מאג"ח ממשלתי. כולם קנו. אבל מה שתמיד היה נחשב להשקעה הבטוחה ביותר, הקלאסיקו של ההשקעות, עם עלייה בשווי מאז שנות ה-80 ונסיקה מטורפת בעשור האחרון, היה הנדלן, ועדיף כזה למגורים. כל אדם מן היישוב שיש לו ביד כמה מאות אלפי שקלים, לוקח משכנתה ל-25 שנה וקונה דירה להשקעה. הכנסה פסיבית זה שם המשחק. תשואות גבוהות או אקזיט להמונים, וכשהריבית נמוכה וכולם רוצים לשחק, זה נהיה מסוכן. קבוצת רכישה הרגע קנתה את הקרקע לפרויקט שלה בסכום C של מעל מיליארד שקל. אנשים קונים דירות בלוד ביותר ממיליון שקל. וזה נראה להם הגיוני, אבל הצרה הגדולה ביותר ללא ספק היא בועת המשכנתאות. בשנה שעברה נשבר C של כל הזמנים בנטילת משכנתאות, 65 מיליארד שקלים, והיד עוד נטויה. עכשיו, תראו איזה פלונטר. אם הממשלה תצליח בטעות להגדיל את היצע הדירות עד כדי כך שהמחירים יתחילו לרדת, ואם במקביל המצב הכלכלי ישתפר פלאים, ובנק ישראל יחליט, בוא נניח, להעלות את הריבית. מה יקרה אז? מצד אחד, אלו שלקחו את המשכנתאות יגלו שההחזר החודשי גדול עליהם. ומצד שני, הבנקים עלולים להיתקע עם משכנתאות יותר גבוהות מערך הדירות עצמן. לא נעים. אז לאף אחד אין אינטרס שנגיע לנקודה הזאת, נכון? אולי בגלל זה הממשלה כבר לא מצליחה לטפל במשבר הדיור כבר 8 שנים רצופות.